איזה מחזור אתם בבית ספר? מחזור למד א' זאת מהצעירות, למד א' חדרה. חבר'ה, אתם יודעים מי זה דיזיגו? מי היה ראש העיר הראשון של חדרה? איך? איך? הידלגר. ברמן, ברמן. אבל מי היה ראש העיר הראשון של תל אביב? דיזיגו. אז השבוע מלאו 78 שנה לפטירתו של דיזיגו. נמצא פה אחד מוותיקי העיר, אלחנן. אתה מכיר אותו, ארנו? אלחנן. ויש לפעמים נערכו ישיבות